כמה כיף לראות את כולם נהנים ושמחים ביחד. ספר לנו מה קורה פה היום. זה מאוד מרגש, כי צריך להבין, יש יישובים בשומרון ש-80-90% מהגברים, של המשפחות הצעירות בוודאי, מגויסים. השומרון הוא אחד מאזורי הסיכון המרכזיים במלחמה הזו, ואנחנו מתחילת המלחמה, בטח על רקע של הגיוס הכללי, מתעסקים בשני דברים. אחד, בלקנות עוד רובים, עוד אמצעי לחימה, אפודים, קסדות, מצלמות, רחפנים, בניין הכוח, בניין האש, כדי לחזק את הביטחון של היישובים. והדבר השני, לחזק ביחד את החוסן, לחזק את הרוח, כי אנחנו במלחמה ארוכה, ועם ישראל צריך את השומרון חזק, ואנחנו צריכים את נשות המגויסים ואת ילדי המגויסים חזקות וחזקים, ומתוך זה את המגויסים מלאי כוח גם בעזה, גם בעוטף עזה, גם בגבול הצפון וגם בשמירה על הבית והלוחמה ביהודה ושומרון. אני כל כך מעריץ את הנשות המגויסים וילדי המגויסים שנותנות את הכוח לנצח, וכל כך מאושר באופן אישי לראות כאן אלפים מהשומרון שנהנים, שנהנות, ששוכחים קצת מהלחץ של היום-יום ומנקים את הראש ושואבים כוחות להמשך המערכה שלפנינו. האירוע הזה הוא רק אירוע C, כי החיבוק זה משהו מתמשך כבר. אנחנו פעילים יחד עם הנהגות היישובים, יום ולילה. כל יום אני ביישובים, כל יום. ערבי העצמה לנשים, על האש לחיילים, ערבי אימות שנוער מאמץ חיילים, עזרה למפונים, החסד, כמות החסד והעזרה ההדדית בתוך השומרון ומהשומרון החוצה שוברת שיאים. יש פתגם שאומר מה שעובד בשגרה עובד בחירום. אנחנו תמיד ביחד כאסטרטגיה משקיעים גם בנוער וגם במבוגרים ביחד ולחזק את ההתנדבות והחסד, כי מקום שיש בו התנדבות הוא מקום בריא. מקום שיש בו התנדבות יש פחות מריבות, יש יותר עשייה, וזה הולך ומתפתח עוד יותר בזמן חירום, בזמן של מלחמה. חשוב לי לומר תודה ולציין את ההתגייסות האדירה של הקהילות היהודיות מרחבי העולם. אנחנו במשך שנים במועצה האזורית שומרון משקיעים בלייצר קשרים עם נבחרי ציבור, פרלמנטים, ממשלות ברחבי העולם ועם קהילות יהודיות. תשים אליהם במשלחות הסברה, מארחים אותם אצלנו, ובחודשיים וחצי האלו חברינו היקרים, ידידי השומרון מהקהילות היהודיות ברחבי העולם, פותחים את הלב. תרמו לנו למעלה מ-15 מיליון שקלים גם לנשק, גם לציוד מגן, גם למצלמות, לאפודים, קסדות, לרחפנים וגם לאירועי החוסן. האירוע הזה הוא בהשקעה של המועצה האזורית שומרון, אבל גם בהשקעה ובתרומות של ידידי השומרון מארצות הברית, מצפון אמריקה, ממזרח אירופה, ממדינות רבות שנרתמים לעזור, ובעזרת השם נעשה עוד, כי אני חייב לומר לך שהתרגשתי לראות את השמחה וההתרגשות של אנשים והילדים. אני רוצה לומר לך, יוני, כשאומרים ביחד ננצח, ככה זה נראה. ביחד, יד אחת אוחזת בשלח, יד אחת צריכה לחזק את הביטחון, את מרכיבי הביטחון, את ההתיישבות, ועד השנייה במלחמה לחזק את החוסן, לחזק את הרוח. ואנחנו עושים את זה פה ביחד וביחד, מתוך היחד הזה, בעזרת השם, ננצח.